אנחנו בנסיעה הראשונה שלנו לרכבת לירושלים, יש לנו יחסים תקע כמו כולם באחת ממנהרות, אבל היא רכבת חדשה ולכן אנחנו חייבים לחנוך את זה. אנחנו נוסעים שם ביום הבחירות. מי זה אנחנו? אני ולי. שלא שמעתי כלום כי שמעתי מוזיקה. היא אמורה להיות רכבת חשמלית, מהירה. זה די כישלון בינתיים, למרות שהרכבת ממש מלאה. וכל כך מלאה באנשים, שאנחנו גם חייבים להזמין כרטיס מיוחד שמסבך בכלל את הנושא הזה. ווואלה, יש שם גם לאור בצד של השמש. כן, אז יש המון מנהרות, אנחנו נראה כמה מנהרות. היא אמורה להגיע, הרכבת שאמורה להיות מתל אביב ל-whatever, ירושלים, אבל צריכה להגיע ב-28 דקות. אנחנו נראה כמה זמן, יצאנו עכשיו במשל, ליאורי. השעה? כן. 11:03. כן, אז יצאנו ב-11:05, היינו צריכים לצאת, וכבר עצרנו. כבר עצרנו, אולי הם רוצים להראות לנו את הנוף ל... בוא נעבור לצד השני, ליאורי, אני לא יכול. אולי הם רוצים להראות לנו את הנוף לנמל תעופה, אבל כבר נעצרנו. למה נעצרנו? אין לי שום מושג. אולי הם שכחו את הנהג. נתקענו. כמו שרצינו, רצינו לתקע. ליאורי, תספרי לנו למה נתקענו, לדעתך. כנראה, שבאמת היה כפי קצת, עשו לי איפה, אין נהג. אבל יפה, יש לנו נוף מדהים על נמל תעופה. כן, מה שראיתי בדרך, זה את המרפסת המיוחדת שעשו לאנשים שאוהבים לצלם מטוסים. טוב, אז לקח לה רק דקה וחצי להתקע. אז בזה נגמור את הסרט הראשון שלנו. נתקענו. קוראים למסילה הזאת מסילת המלך דוד, או אי אחד. היא הייתה אמורה כבר להיגמר לפני הרבה שנים, ולא, אין צפי למתי היא תגמר מת. הנה, הרכבת כאן, מאוד מאוד חכם שחיכינו, אין צריך לחכות שהרכבת תעבור כדי שאנחנו נמשיך. ובטח הרכבת ממודיעין לתל אביב. איזה כיף לנו. יצאנו מהרכבת אל ירושלים. האמת היא שיצאנו במטרה להתעקע כדי להראות כמה אבסורד המיזם הזה שיצא לדרך בלי הרבה מחשבה. אז נתקענו. אחרי 400 מטר. אחרי דקה של נסיעה. 400 מטר מכובדים. כן, 400 מטר אחרים. וכרגע הודיעו ש... נמשך עוד כמה דקות. והאמת היא שליאור הייתה צריכה להביא טאקי. כן, אז כמה שנשארנו, ואני מורעב, כי לא היה לנו זמן אפילו דקה אחת לאכול. הגענו, הרכבת פה הייתה שם, אני צריכה לצאת. רגע, בוא נראה, עכשיו יהיה לנו משהו על ליאורי. כי הראשון על הרכבת פה הוא... מה 8 דקות? 11:08, אוקיי, אז יצאנו כן, אבל... הנה, אנחנו עכשיו ממשיכים. עוד 400 מטר? ליאור אומרת, בוא נראה. הנה נמל תעופה. זה תמיד מרגש לראות נמל תעופה, אבל מהצד השני יותר כיף לראות אותו. לא, מהבפנים עדיף. כן, עברנו כבר 400 מטרים. אנחנו צפויים להיכנס לחלק, כי זה החלק היחידי שנפתח, לאיזה 20 קילומטר של מנהרות, ליאורי. מה? חלקם בגובה של 80 מטרים, וגם קשרים. Okay.
נכנסים למצחק נבון, תחנת הרכבת, שבו שר התחבורה וראש הממשלה שלנו פתחו בספטמבר וכזו גרפה מטומטמת. כישלון, כישלון. הרכבת תל אביב כבר הייתה צריכה להיות מזמן, הייתי צפוי לפנותה. אין כביש אחד, אנחנו רואים כביש אחד, נחלף לעוד שמה, לרמלה. אני מקווה שאנחנו נוסעים על כיוון... אנחנו נוסעים לירושלים, אני מקווה. יורי, נוסעת נראה לך מהר יותר? מה? נוסעת את מהר יותר, נכון? האמת היא זה כיף. מיום אני מאוד אוהב עם רכבות. אני נוסע מהר. בזור כפר דניאל, אני מבין שאנחנו צריכים להיכנס לתוך המנורות, ממש מתקרבים. ועוד כבלי החשמל. והכרמים. כביש אחד, הכביש שנמצא שם. בדרך לירושלים. על הנסיעה הראשונה בעולם, ירושלים. אני רואה שאנחנו עומד נכנס לתוך מנהרה, או לא. אנחנו בקומה השנייה של הרכבת. והנה מנהרה. וואו, איזו תמונה יפה הזאת. והנה לא מנהרה. מנהרה. כמו 431.
מרכבת הסאפר. אבל עם כל זה שבדקו את מה כדאי לצאת עם רכבת, אוטובוס או עם מכונית פרטית, סבר שהמכונית פרטית הייתה יותר מהירה, האוטובוס בקום השני והרכבת הרבה מאחור. שם אמבלה, אריאד. זה השתילים, כדיות, ותראית הקרמים. הם נכנסים למערה עכשיו, אחרי נכנסים למערה. The difference is like how busy they are and how busy they are.
מנהרה גדולה. ליאורי, תסבירי לי מה את מרגישה קצת. כי אנחנו במנהרה ענקית ומשם הם נצלם את הדבר. הצופים רוצים לדעת קצת יותר. אני לא שומעים כלום. למה? יצבו בזה 20 איש. אנשים אוהבים לראות רכבת במנהרה. תגידו לו שאתם אוהבים את זה. הם אמרו לך שהם אוהבים את זה. לא, תגידי מה את מרגישה. לא שומע. אבו, כלום לה? כלום. תגידי. כלום. ליאור אומר כלום. מנהרה, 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 מנהרה. כמעט כבר 4 דקות. יש אחד מתחתנו, אנחנו מעליו, זה הגשר גדול. הר מנחות, בת שאול. שלום, אנשים מתים. תראי איזה יופי. ועכשיו אנחנו נכנסים לתוך המנהרה, לתוך ה... ליאורה מוכנה? אני מכנס לתוך התחנה? כבר היינו בשער ירושלים וחוץ מפעם אחת שנעצרנו לא ממש נתקענו הפעם מאכזב, אה? אהלן,
לעשות 22 שקלים, כי מתל אביב לתקופת החל שלהם, ומפה זה אמור להיות שלושה חודשים הראשונים מלך חינם, אבל אני לא בטוח. קרם הייתה. מה השעה עכשיו אני אורי? צענו, אמרנו ב-11 דקה ועכשיו אנחנו ב-11:28 נכנסים לתחנה. בואי, זה מעלית, אני לא רוצה מעלית. אז זהו? יש שירותים? אני רוצה לעשות את זה פעם אחת כמו שצריך.
והגענו לכלום? לא. אני אציאה. שיש. אה, כתוב שם, אין. לא, אין ברירה, לקחת המעלית. מאוד מאוד ברור איך לצאת מכאן. רק דרך המעלית? בלגנים, שירותים מאוד קטנים, לדברים יש שירותים. רגע, כן, שירותים מאוד קטנים, אין ברירה אלא רק במעלית. מאוד לא חכם. הנה מעלית, מה המעלית הזאת? טוב,